בחודש יוני החליט בג"ץ על איסור משלוח קופים שניצודו בטבע למעבדות ניסוי. חוות מזור, בניסיונה לעקוף החלטה זו, מתעתדת להוציא בקרוב משלוח של 240 קופים אשר נולדו בחווה לאימהות שניצודו בטבע. מה שעושים לקופים במעבדת הרעילות זה לוקחים אותם ומשתמשים בהם כאילו הם מבחנות עם זנב. במשך כמה שבועות או כמה חודשים מלעיתים אותם בכוח בכל מיני כימיקלים, עד למותם. כדי למנוע את המשלוח ולהציל את הקופים מגורלם האכזרי, קיימו ביום רביעי פעילות ופעילים בארגוני זכויות בעלי חיים, הפגנה נגד מתן היתר לייצוא הקופים. כרגע מדובר במעבדת SNBL בארצות הברית, שאליה חוות מזור מנסה לשלוח 240 קופים. מדובר במעבדה עבריינית, מעבדת קבלן, שלמעשה מבצעת ניסויי רעילות לכל מי שרוצה, ואנחנו מנסים לעצור את המשלוח.